והוא אומר ככה, חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, במבט ראשון דבר לא השתנה. שני סוסים קשורים לעץ התאנה, קרטון על הבטון עם חץ לחתונה. רקפות עוטפות זרע סלעים קהים, שלוליות מקרקרות את שרץ צפרדעים, הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, ספרים סדוקים של תה בסקוויטים עם חולים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקחת אותם? אז חזרתי לפה, הפיזיות נשארה אותו דבר, אבל הנשמה ברחה לי לאיזשהו מקום והחלטתי אותה להחזיר. זה אולי טיפ יענה לך על העניין, שהקהילה היא איפה שכל בן אדם מרגיש שיש לו את אותו חיבור שהוא קהילה. זאת אומרת, כשבא אליי אותו נציג של אינרן שחר ואמר לי, אתה לא קהילה, אמרתי לו, אתה צודק, אני העתיד שלך. זאת אומרת, אתה מחזיק ביד משהו שהוא קצת ישן, אמרתי לו. זה לא למה צריך קהילה ומה... לא, כי אנחנו, לא, הוא בא עם הגדרה מה זה קהילה, ואומר לי, אתה לא מתאים להגדרה. אמרתי לו, זה אני. אני לא רוצה להתאים להגדרה, אני רוצה להיות מה שאני. אז אני איזשהו בלבול... בסוף הם תומכים בהם והכי מבסוטים עליהם, והם עכשיו דוגמה לכולם. אבל אני מבינה כאילו...